מסכת יומא דף ו', אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף ו' עמוד א', 2, 4, 6, 8, 9, את הציטוט של המשנה שמפרישים כהן גדול מביתו ללשכת פלהדרין. השיעורים נלמד לנו נשמת אברהם זריפה, אברהם נסים בן אסתר, רחל בת סעדה, רחל בת לאה, עוז מרדכי בן ביה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה, שרה בת פרידה ומנשה בן ליקנש, רוח השם תניחם בגלי עדן. רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, לאבי מורי למי מורתי, שלמה בן אסתר, מלכה בת לאה, נחמי משה ניסים בן רחל, סמדר בת רחל, אהרון חנניה בן לאה, חיים אדמון בן רחל, טוביה בן רחל, משה בן מיכה חנה דבורה, יהודה בן מיכה חנה דבורה, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, מירב בת רחל, ז'ילל בת סעדה, איילה בת סעדה, אריק בן יפה בסו, דניאל עזרא בן שרון, בוריה בת חנה, תמר בת חביבה, ננו בת ברהנה, מרדכי בן אמן בן שרה, מרים אליס בת שמחה סופי, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. זיווג הגון לעקיבא דור בן רבקה, חגי בן מלכה, דניאל בן ממי, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכה חנה דבורה, אברהם בן מתן, רחמים בן אור, ששון בן צייניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר שמחה, שמעון בן מרב רבקה, ליאור בת ברכה, ציון בן הצדה, משה בן ממית, צבי נתן בן חנה, איתה, דוד בן קסא, יקיר בן ממי, לאה בת ברכה ודרור בן ענת, ואליהו בן גילה. זיווג הגון במהרה בימינו אמן, תתחתנו מהר ובעזרת השם יהיה לנו רשימה יותר קצרה. אנחנו ראינו במשנה ששבעת ימים קודם יום הכיפורים מפרישים כהן גדול מביתו ללשכת פלהדרין. אומרת הגמרא, למה מפרישים? בשביל מה מפרישים את זה? אומרת הגמרא, למה מפרישים? מה השאלה? כדי כאמר, אידה רבי יוחנן כדאיתלה, אידה רבי שלי יש לקיש כדאיתלה. מה אתה רוצה? רבי יוחנן אמר שלמדנו את זה מימי המילואים, ואני בדרש לקיש, אנחנו למדנו את זה ממעמד הר סיני, זאת אומרת, מהפרישה של משה במעמד הר סיני, אז מה אתה שואל, למה מפרישים? דאורייתא. אומרת הגמרא, לא אחי קם, מביתו למה פירש? כאן השאלה היא כזאת, הרי אתה צריך להפריש אותו בשביל להתקדש, אבל למה שאשתו לא יכולה לבוא? למה מביתו לא בפורש? למה פורש מאשתו? אומרת הגמרא, וכמובן מדובר כאן שאם ככה יוצא שלשכת פלהדרין לא נמצא בתוך העזרה, כי אין ישיבה בעזרה אלא למחבת בלבד. וכמובן לא להיות עם אשתו, אלא מדובר, זה היה מחוץ ל... זה היה, מי זה היה? זה היה אפילו במחילות, אומרת השפות. מדובר שזה היה בתוך מחילות, למה? כי אם זה היה בתוך, אפילו בתוך הר הבית, בעל קרי לא יכול להיכנס להר הבית בכלל. אז אם כן, שואלת הגמרא, בביתו למה מפרישים? באמת, למה אנחנו מפרישים אותו מאשתו? אומרת הגמרא, תניה רבי יהודה בן בטרה אומר, שמה תמצא אשתו ספק נידה ויבוא עליה. יכול להיות שאשתו תהיה ספק נידה ויבוא עליה. שואלת הגמרא מיד, מחילה, אתו ברשייה עסקינן? מה, וכי מדובר כאן ברשעים שאשתו ספק נידה ויבוא עליה? אלא אומרת הגמרא, שמה יבוא על אשתו ותמצא ספק נידה. אלא יש חשש, שמה הוא יבוא על אשתו ואחרי זה היא תמצא ספק נידה. אומרת הגמרא, אמרו רבנן כבד הרב חסדא, כמן כרבי עקיבא. ואמר נידה מטמאה את בעלה. ועכשיו כדי להסביר את זה צריך להבין את המחלוקת בין רבי עקיבא לבין רבנן. אנחנו יודעים שאם יש בן אדם, בזמנם מה הם היו בודקים בשתי עדים. זאת אומרת, עד אחד אצלו, עד אחד אצלה. עכשיו, ברגע שאחרי התשמיש הוא בודק בעת שלו בורא אדם, לא משנה מתי שהוא ראה את אדם, ודאי שזה ממנה, כי אין דרך של העבר שיש שם אדם. אבל אם האישה רואה אדם, אז השאלה זה מתחלק לכמה דברים. אם היא רואה אותה אתיום, אתיום הכוונה היא מיד אחרי התשמיש היא בדקה, ואז היא ראה את האדם, זה ודאי, הוא בעל נידה וחייבים קורבן, זה ודאי. אם זה לא אוטיום, אלא זה נהיה לאחר זמן, מה זה לאחר זמן? עד כדי שתרד מהנמטה ותבדוק, אז בזה יש לנו עליבא דשיטת רבי עקיבא, אנחנו רואים שמטמאה את בעלה גם כן, שמטמאה את בעלה, ועליבא דרבנן לא מטמאה את בעלה, מוודאי, כמו שנראה לכמובן במסקנה של הגמרא, רק מספק. ומה הדין עם אחר-אחר? הכוונה היא שאחרי שירדה, שלב אחד אחרי זה בנקודה הזאת, אז עכשיו, דהיינו שהיא שעתה לבדוק ואחר כך בדקה ומצא שהיא כמו שאר נשים, אז עכשיו ככה, אז היא באמת היא כמו שאר נשים כדי לתאם על המפרע, אבל את בועלה היא לא מתאמת בכלל. עכשיו שואלת הגמרא, בעצם מה חשש לנו שמה? יבוא על אשתו ואז תימצא ספק נידה. שואלת הגמרא מיד, על איבד מי זה הולך? כמן? כי רבי עקיבא דה אמר נידה מתאמה את בועלה. זה הולך על איבד רבי עקיבא, שרבי עקיבא אומר שלא משנה מתי האישה בדקה, אם אוטיום או אחר מכן או אחר, בשלושת המקרים האלה תמיד היא מתאמה את בעלה, את בועלה, כמובן. זה שהיא מתאמה טהרות, זה ודאי. למפרע, 24 שעות, זה ודאי. אבל את בועלה לא בהכרח. על איבד רבנן לא בהכרח. מה שכן, איבד רבי עקיבא, כשהיא מתאמה טהרות, היא גם מתאמה את בועלה. דיק רבנן, אמרה, אין נידה מתאמה את בעלה. הרי על איבד רבנן, הנידה לא מתאמה את בעלה. אומרת, מה, לא, אל תחשוש לי. אמר לו, רב חיסדא, אפילו תאמר רבנן. גם אם שיכול להגיד שזה הולך על איבד רבנן. עד כלל פליג רבנן על איבד רבי עקיבא, אלא באחר אחר. הכוונה היא כזאת, שבשלב השלישי, כמו שאנחנו אמרנו, אוטיום זה שלב ראשון, שמיידית,
שלב שני שירדה מהמיטה ובדקה, ושלב שלישי שאחר ששעתה קצת זמן. במקרה כזה רבנן אומרים, נכון לגבי קודשים, היא מתאמה, אבל לגבי בעלה, היא לא מתאמה את בעלה. אבל בחד אחר מודולה, בחד אחר מודולה שלפחות יספק תמה, נכון, לא צריך להביא קורבן, אבל לפחות ספק תמה, הם כאן מודים לרבי עקיבא. אמרת הגמרא, אמר רב זעירא, בא רב זעירא ולמד אותנו את הדבר הזה. אנחנו מפרשים את כהן הגדול שבעת ימים קודם יום הכיפורים, נכון מאוד מצוין. מתי חל יום הכיפורים? ביוד, נכון? אז בואו נעקר קצת ככה, ג' ד' ה' ו' ד' ז' ח' ט' ואז יוד. זאת אומרת שבע ימים קודם יום הכיפורים, מפרשים אותה בג' מפרשים אותה בג' נכון? מיום ג' והלאה שבעת ימים קודם יום הכיפורים. שואלת הגמרא מיד, אמר רב זעירא, שמע מינה בועל נידה אינו כנידה וטובל ביום. רואים מכאן שבועל נידה אינו כנידה, כמו שאנחנו אומרים לגבי נידה, היא לא טובלת ביום. ביום השביעי שלה הפסיקה לראות דם, יכולה לטבול? לא, היא מחכה עד הלילה, בלילה היא טובלת. מה שאין כן, אותו דבר גם כן, לגבי בועל נידה או כמו דינה, שטובל ביום, ולא מחכה עד הלילה כדי לטבול. והגמרא מסבירה למה. היא אמרת בועל נידה כנידה, אם תרצה להגיד לי. סליחה, נידה צריכה לטבול בלילה. בועל נידה לא צריך לטבול בלילה, אלא ביום. למה? היא אמרת בועל נידה כנידה, אם תביל, בלילה. מתי הוא טובל? בלילה. אומרת הגמרא, למחר יחי אביד עבודה, והיה בה ערב שמש. הרי למחרת מתי הוא יעשה את העבודה, הרי כל בן אדם של טבילה צריך ערב שמש, אומרת הגמרא, אלא לא, שמע מינה בועל נידה, אינו כנידה, טובל ביום ולא בלילה. וכדי להסביר את זה, זה הולך ככה. בעצם מה אנחנו אומרים? אם אתה אומר שאתה מפריש אותו שבעת יום הכיפורים, אז אתה מפריש אותו מג' אז ביום השביעי, שזה יוצא ערב יום הכיפורים, הוא עדיין לא יכול לטבול. אם תרצה להגיד לי שהוא כמו נידה, הוא לא יכול לטבול. ואם הוא לא יכול לטבול, אז מה קורה? הוא צריך לחכות עד הלילה. אז בליל יום הכיפורים הוא טובל, מצוין. טובל בליל יום הכיפורים. אז עכשיו, האם הוא יכול לעבוד ביום הכיפורים? מה פתאום? כי רק למחרת בלילה יהיה ערב שמש. אז אם כן, ביום הכיפורים הוא לא יכול לעבוד. ומזה שאתה אומר לי ששבעת ימים קודם הכיפורים פרשת אותו, ולא שמונה ימים, משמע מכאן שבליל יום הכיפורים כבר יהיה ראוי לעבודה. משמע, איך הוא יכול להיות ראוי לעבודה? שהוא טבל ביום, בערב יום הכיפורים, ובליל יום הכיפורים נהיה ערב שמש, ועכשיו הוא יהיה ראוי לעבודה. זה מה שמביא רב זעירא, ונחזור על המילים של רב זעירא עוד הפעם. אומרת הגמרא, אמר רב זעירא, שמע מינה בועל נידה אינו כנידה וטובל ביום. מכאן משמע שבועל נידה הוא לא כמו נידה וטובל ביום. למה? היא אמרת בועל נידה כנידה, אם תרצה להגיד לי שבועל נידה כנידה שטובל בלילה, אם אתה תביל. מתי הוא טובל? בלילה? נו, אז למחר יחי עד ויד עבודה, למחר תחו עבד עבודה, והבא יהיה ערב שמש, הוא צריך לחכות עד מוצאי יום כיפור כדי שיהיה ערב שמש. אלא למשמע מינה, בועל נידה, אינו כנידה, וטובל ביום ולא בלילה. ולכן הם מפרשים אותו רק שבעת ימים קודם יום הכיפורים. אומרת הגמרא, רב שמעון בן ערדאי אמר אפילו תמה בועל נידה כנידה. גם אם תרצה להגיד לי שבועל נידה כנידה, וצריכים לחכות, והוא צריך רק בלילה לטבול. אומרת הגמרא, אז מה קרה? ומפרשים לו לשעה אחת צמור לשקיעת החמה. מסביר הזה רש"י הקודש הולך ככה. בעצם מתי אתה מפריש אותו? בית בלילה, לא שמונה ימים. המשנה אומרת שבעה. יפה, מצוין. אז עכשיו המשנה אומרת ככה, שבעת ימים הכוונה יום הכיפורים. אז עכשיו, מתי מתחילה שבעת ימים? בליל ג' הכוונה יום שני בלילה. אומרים לך ככה, שעה לפני יום שני בלילה, אתה מפריש אותו. מפריש אותו. ועכשיו, אז בעצם, אם הוא בעל נידה, אם הוא כביכול, אני חושב שהם הבעל נידה, אז עוד שבעה ימים אחרי זה, אז בעצם בית בלילה, שעה האחרונה, זה נחשב יום ראשון. אז מתי נגמר היום האחרון? בליל תת. אז זאת אומרת, בליל תת הוא טובל, ואז למחרת בלילה ביום כיפורים, יש כאן ערב שמש, מה אתה רוצה? מצוין, משובח ביותר. היי, למה קוראים לזה שבעת ימים קודם יום הכיפורים? מכיוון שזה בעצם שבעה ימים, בעוד שעה, אז מה אתה רוצה? לכן קראנו את זה, שבעת ימים קודם יום הכיפורים. אז בעצם עכשיו יש לנו שתי דעות, שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, אם בועל נידה, אינו כנידה, ואז הוא טובל ביום ולא בלילה. אפשרות שנייה, כמו שרב שמעון בן ערדאי, שאומר שבועל נידה אפשר להגיד שהוא כמו נידה, ובאמת הוא צריך לטבול בלילה ולא ביום. אומרת הגמרא, אמיתי, במקשה הגמרא, כל חייבי טבילות, טבילתם ביום. אז דבר ראשון אומר לנו שלגבי חייבי טבילות, טבילתם ביום. נידה ויולדת, טבילתה בלילה. מדקדקת מזה הגמרא ואומרת, נידה ויולדת, אין, בועל נידה לא. נידה ויולדת, טבילתם בלילה. אבל בועל נידה, אין טבילתו בלילה. מפורש שאין טבילתו בלילה, אלא ביום, אפילו ביום. אומרת הגמרא, לא, נידה בכל דעת עם ריבוי. כל מה שלמדנו מנידה, ובן אדם שבעל נידה, בעצם למדנו את זה, ותהיה תומתו עליו. זאת אומרת, תומתה עליו. אז התומה שלה מגיעה עליו. ממשיכה על הגמרא ואומרת, מי טיבה, בעל קרי כמגע השרץ. הברייתא כאן אומרת, מה זה זין? פסחים דף כף זין, זווים פרק. זה משנה, זה לא ברייתא, סליחה. טעות ראשונה בחיים שלי. אומרת הגמרא מי טיבה, בעל קרי כמגע השרץ. בעל קרי יש לו דין כמו מגע השרץ.
מה, מה הפירוש? לא יודע עדיין. בועל נידה כתממת, ובועל נידה יש לו דין כתממת. שואלת הגמרא מה אליו? לטבילה? אומרת הגמרא, מה אנחנו מבינים? שכשאני אומר לך כמרגע שרץ וכתממת, הכוונה היא לגבי טבילה. כמו שתמי שרץ מתמא ביום, זאת אומרת, כמו שתמי שרץ טובל ביום ומחכה עד הלילה, אז אותו דבר גם בעל קרי אותו דבר. וכמו שבועל נידה, זאת אומרת, כמו שתממת, הוא טובל ביום, ביום השביעי שלו, ואחר כך מחכה שיהיה ערב שמש, אותו דבר גם כן, בועל נידה, אותו דבר גם בועל נידה, גם יכול לטבול ביום. בעצם שתיהם טובלים ביום. אז בעצם, מזה שאנחנו אומרים בעל קרי כמגע שרת ובועל נידה כתממת, הכוונה מה אליו לטבילה? אנחנו מבינים שמדובר כאן לגבי טבילה, שהטבילה הזו שזה ביום ולא בלילה. אומרת הגמרא, לא, לטומאתן. לא, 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 באמת לא לגבי טבילה, אלא מדובר כאן לגבי הטומאה שלהם. מה הכוונה לגבי הטומאה שלהם? כי הרי טמא שרת מה הוא? מי שנגע בשרץ, מה הדין שלו? הוא נהיה ראשון לטומאה, ומספיק נהיה ראשון לטומאה, וטומאת ערב וראשון לטומאה. אותו דבר גם בעל קרי, הוא ראשון לטומאה וטומאת ערב. דיינו שלא מטמא אדם וכנים, רק אוכלים ומשקים. אבל לגבי בועל נידה, אז במקרה כזה, הוא אב הטומאה, והוא טמא שבעת ימים. אותו דבר גם כאן, כאן, אב הטומאה, והוא טמא שבעת ימים. אז לא לגבי מתי הוא טובל. אין החינם, היא יכול להיות שהוא טובל בלילה, ולא ביום, ולא כמו תממת שטובל ביום. אלא לגבי החומר של הטומאה שלהם. שואלת הגמרא, אתה רוצה להגיד לי שזה המשנה הביאה לנו בשביל טומאתן? טומאתן בעד יכתיב בו. אומרת הגמרא, הטומאה בפירוש כתוב, גם בזה וגם בזה. היית טומאת שבעה כתיב בה, והיית טומאת שבעה כתיב בה. הרי מה אתה רוצה להגיד לי? בועל נידה כמו תממת. למה? בשביל תומת שבעה? נו, מה זה כמו בתממת? הוא בצד עצמו, התורה אומרת שהוא תממת. כל אחד יש את הפסוק שלו, שתומת שבעה. אז אם כן, במקרה כזה, בשביל מה היינו צריכים להביא את המשנה? אומרת הגמרא, אל עליו לטבילתן. אלא חייבים להגיד שמדובר כאן לגבי טבילתן. ואם מדובר לגבי טבילתן, אז רואים מכאן שבועל נידה טובל ביום ולא בלילה. אומרת הגמרא, לא. לעולם לטומתן. באמת אני אגיד לך, מדובר כאן לגבי טומתן, ולא לגבי טבילתן. ולכן אם כן, אם מדובר לגבי טומאתן, אז גם בתממת כתוב טומאת שבעה, וגם בבועל נידה כתוב טומאת שבעה, למה היית צריך להשוות אחד בשני לשני? אומרת הגמרא סיפא, היית צריך על רוח, באמת החלק של הרישא, זה לא חידוש, זה דבר פשוט, והוא באמת סתם כתב את זה בתור הקדמה, מה שנקרא הרמה להנחתה. אבל הוא היה צריך להגיד את הסיפא, אלה שחמור ממנו בועל נידה, שמטווה משכב ומושב בתומה קלה, לטמא אוכלין ומשקיעים. הוא בא להגיד שבועל נידה יותר חמור מתממת, שבועל נידה מטמא משכב ומושב, אבל איזה משכב, איך הוא מטמא משכב ומושב? לטומאה קלה לטמא אוכלין ומשקיעים. ונסביר. דבר ראשון, אם מת, שמו אותו על 10 מזרונים. מה זה טומאת משכב ומושב? הכוונה היא שכשיושב מלמעלה, כל המזרונים טמאים. אז עכשיו בוא נתחיל מזב. זב וזבה, הם עכשיו מצא הזב, משכב הזב, משכב הזב, יש לו 10 מזרונים, הוא יושב על העליון, כולם נהיים טמאים. ולא רק כולם נהיים טמאים, אלא כולם נהיים אב הטומאה. זאת אומרת, בדרך כלל אני אב הטומאה. אז אני עושה את זה, מי שמתחת הראשון הטומאה, לא, לא, לא. משכב ומושב זה לא מגע. זה 10 מצאות, כולם נהיים אב הטומאה. בצד השני תממת, תשים את התממת למעלה. אז זהו, תשים את התממת למעלה. תשים את התממת למעלה. עכשיו, נגיד תממת הוא אב הטומאה, הוא את המזרון שמתחתיו לא מטמא טומאת משכב ומושב, כי אין משכב, אין דין משכב ומושב. אז מה אנחנו עושים? המזרון שמתחתיו זה טומאת מגע, אז זה נהיה ראשון לטומאה. אז מזרון שמתחת לזה, כבר מה נהיה? אין שני לטומאה בכלים, אז לא נהיה טמא בכלל. או, מה שאין כן לגבי בועל נידה, הוא יושב על 10 מזרונים. אז כל 10 מזרונים נטמאים, אבל לא נטמאים שכולם נהיים אב הטומאה כמוהו, אלא כולם נהיים ראשון לטומאה, ואז הם יכולים רק לטמאות, אוכלים ומשקיעים, וזה מה שכתוב, בועל נידה יצטרך עליהם. כשמטמא משכב ומושב וטומאה קלה, לטמא, אוכלים ומשקיעים. ממשיכה לגמרא ואומרת, תשמע, בוא ותשמע. דתני רבי חייא, עזב ועזבה והמצורה והמצורת, ובועל נידה ותממת, טבילתן ביום. הנה ראינו ברייתא של רבי חייא, שאומר שבועל נידה שטבילתן ביום, נידה ויולדת, טבילתן בלילה, תהיו הופתע. ולגבי נידה ויולדת, זה טבילתן בלילה, אם כן יש לנו קושיה על איבד מאן דאמר שרוצה להגיד שטבילתן בלילה ולא טבילתן ביום שבועל נידה. ממשיכה עלה הגמרא ואומרת, ועד שאתה מפרישו מטומאת ביתו, הפרישו מטומאת המת. שואלת הגמרא, רגע, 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 אתה מפריש אותו ממיתו בשקת פלדרין, ואתה מושיב אותו שאשתו לא תבוא שמה,
אבל מצד שני, אנשים יכולים להיכנס ולצאת. מחילה מכבוד הרב. למה אנשים יכולים להיכנס ולצאת? מה יקרה אם ימות עליו מת בפתע פתאום? נכון? אז יש לנו חשש שמא ימות עליו מת, כי אם זה היה בנת ממת, הוא כבר לא היה מגיע לבקר אותו. אבל אם כן, תחשוב שמא אחד האנשים שיבוא לבקר אותו ימות. שואלת הגמרא, ועד שאתה מפרישו מתומת ביתו, הפרישו מתומת המת. אומרת הגמרא, אמר תחליפה, אמר רב תחליפה, אבוה דרבונה משמי דרבה, זאת אומרת, תומת המת וטראי בציבור. אומרת הגמרא, זה בא ללמד אותנו שתומת המת וטראי בציבור, ונסביר את זה. הרי אנחנו אמרנו, איש איש כי יהיה טמא לנפש אדם, משם כאן אנחנו לומדים שאיש, אז הוא צריך לעשות פסח שני. ואנחנו למדנו מזה דווקא איש נדחה ואין ציבור נדחה. מכאן למדנו שתומה אז היא הותרה או תחויה בציבור. עכשיו, ביום הכיפורים, כולם, זה הכל קורבן ציבור, וגם כן הקורבן שלו זה דוחה את התומה. ולכן, אם אני אגיד לך שתומה דחויה היא בציבור, אז אני אומר, תראה, תחשוש, אל תכניס בן אדם אליו. למה? שם ימות. כי מה זה? כשאני אומר תומה הותרה בציבור, הכוונה, יש לך לכאורה, כהן תמה וכהן טהור, עוד רגע נראה שאני לא צודק, אבל יש לך כהן תמה וכהן טהור, תן את זה אפילו לתמה, כי הוא תור בציבור. אם אני אומר תומה דחויה היא בציבור, יש לך כהן תמה וכהן טהור, נכון שהתמה יכול לעבוד, אבל תן את זה לכתחילה לתהור. אז זאת אומרת, כשאני אומר תומה הותרה בציבור, אז אני לא יכול לחשוב שהיא תמה. מקסימום היא תמה, אז אפשר להקריב קורבנות בתומה, אין בעיה, כי זה קורבן ציבור. כשאני אומר תומה הותרה בציבור, הכוונה היא או לא, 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 לא. תומה הותרה בציבור הכוונה, אומרת הגמרא במסכת חולין. אותו דבר גם בפסחים. כשאנחנו אומרים הותרה, שנייה, שנייה. כשאני אומר תומה הותרה בציבור הכוונה, או רוב ציבור טמאים, או רוב כהנים טמאים. אם כל... מה? אם רוב הציבור טהורים, כל הציבור טהורים, ורק הכהנים טמאים, זה נקרא תומה הותרה בציבור. הכהן גדול ביום הכיפורים, זה כל הכהנים טמאים. זה הכל. זה הכל. לגבי כהן גדול זה. אז לכן, בוא נראה את זה ככה. אז יוצא לנו מכאן ככה. שבישלמה, אם אתה אומר לי תומה הותרה בציבור, אז אני אומר, אם אני אומר תומה הותרה בציבור, אז יוצא לנו שלא אכפת לי אם יטמא או לא יטמא, לא צריך לשאול, שיבוא מישהו לבקר אותו, אין בעיה. ואם הוא ימות, ימות, אבל תומה הותרה בציבור. אבל אם אני אומר תומה דחויה בציבור, אז דחויה הכוונה היא שלכתחילה הדוף לא עושה בתומה. אז תחשוש, ואל תיתן לאנשים לבקר אותו בכלל, שמא ימות, מי שמהם. ולכן זה מה שאומרת הגמרא. זאת אומרת, תומעה הותרה בציבור, כך מביא רב תחליף אבוה דרבונה משמי דרבה. אומרת הגמרא, רבינה אמר אפילו תמא תומת המת דחויה היא בציבור. בא רבינה ואומר, גם אם תרצה להגיד לי תומת המת דחויה היא בציבור, ולכתחילה אסור לתמות אותו. זאת אומרת, שגם דחויה זה רק דחוי, אבל בעצם יש צורך לעשות משהו בתארה. תומת המת לא שכיחה, תומת ביתו שכיחה. תומת המת לא שכיח שבן אדם ימות באמצע השיחה שלו איתך. מצד שני, ותומעת ביתו כן שכיח. זאת אומרת, יש יותר שכיח, זה לא כל כך שכיח אומר הרשב"א, אבל הרבה יותר שכיח שיהיה לך, שבן אדם יבוא על אשתו והיא תהיה ספק נידם, מאשר אם בן אדם מדבר עם מישהו ומישהו ימות לו מול העיניים. אומרת הגמרא, ועכשיו מכיוון שדיברנו את זה עד עכשיו עם תומעה הותרה בציבור ותחויה בציבור, אנחנו נראה את הנושא הזה. אומרת הגמרא, איתמר. איתמר, תומעת המת, רב נחמן אמר הותרה בציבור, רב ששת אמר, דחויה היא בציבור. יש לנו מחלוקת המוראים כאן. עלי בדי רב נחמן תומעה הותרה בציבור, הכוונה מתירים את זה לגמרי, ועלי בדי רב ששת אנחנו אומרים תומעה דחויה היא בציבור. אומרת הגמרא ככה, איך הדעיקה טמאים וטהורים? בהו בית אב כולי עלמא לא פליגי דטהורים, עבדי טמאים לא עבדי. הכוונה היא כזאת. אנחנו, יש לנו 24 משמרות שמחולקים הכהנים, וכל משמרת מחולקת לשישה בתי אב. אז עכשיו, הבית אב שלי עובד ביום ראשון, הבית אב שלך עובד ביום שני, ושלא עובד ביום שלישי. מה קורה עם הבית אב שלך, שנמצא ביום שני? כולם טמאים. אז ודאי, איך שיש לנו טמאים וטהורים באו בית אב. זאת אומרת, שאותו בית אב, ביום שני, יש חלק טמאים, חלק טהורים. כולה אלמה לא פליגי דטהורים, עבדי טמאים לא עבדי. כולה אלמה לא מודים, ודאי שהטהורים צריכים לעבוד, והטמאים לא צריכים לעבוד. מה הכוונה? אומר הגבוה תרי, אפילו לפי מדע מאותרה בציבור, זה חומר דרבנן. אומרת הגמרא, קיפליגה, להדורה ולהטויה תאורים מבית אב אחרינה. הכוונה היא כזאת, מה שהם חולקים, שאם יש לנו טמאים בבית אב שלנו, האם אנחנו נגיד לבית אב שלנו, תפנו את השטח, בית אב אחר, בואו לעבוד במקומכם. קיפליגה, להדורה ולהטויה תאורים מבית אב אחרינה. וזה מחלוקת רב נחמן ורב ששת. רב נחמן אמר, הותר בציבור ולא מהדרינן. אני בדרב נחמן מותר בציבור ולכן לא מחזירים.
הרב ששת אמר, דחויה בציבור ומאדרינן. זה דחוי בציבור, ולכן הולכים להביא את זה, ולכן הולכים להביא מבית אב אחר. לכאורה, משמע מכאן, שמבית אב לבית אב, אם אתה אומר דחויה בציבור, כן צריכים להביא. אבל אם אתה אומר ממשמרת למשמרת, לא צריכים להביא. וככה באמת פוסק, אומר המאירי, שהמאירי בבבקמה, לא כאן אצלנו. המאירי בבבקמה אומר שממשמר למשמר לא, כבר לא יכריח אותך להעביר. אפילו אם תרצה להגיד לי שתתומה דחויה בציבור. הרמב״ם, ואותו דבר גם המאירי אצלנו במסכת, מביא דעה, שאפילו מבית אב ובית אב וממשמרת למשמרת, גם כן צריך להביא, להחליף אותם. אבל אם הדעה מה שאומר, שתתומה שהיא דחויה בציבור. איקה דאמר, יש כאלה אומרים, אפילו איך הדעיקה תורים וטמאים באו בית אב, פלפליג רב נחמן ואמר עבדן עמי טמאים. זאת אומרת, גם אם יש טמאים וטהורים באו בית אב, חולק רב נחמן וסובר שגם כן עושים את זה הטמאים. למה? לכל טומאת מת בציבור, רחמנא שריעא. מכיוון שטומאת מת בציבור, רחמנא התירה את זה. לא תורה דחתה את זה, אלא התירה את זה לכתחילה, והכל בסדר. אמר רב ששת מינה אמינא לה. עכשיו אנחנו מדברים על איבד שיטת רב ששת, שמאיפה אנחנו לומדים? הרגע הזה קטנאי. אוקיי, אתה יודע מה? נעצור כאן, ברוך אדוני לעולם, מן באמן. רגע, נראה הלכה. אנחנו נמצאים בלכות עשרת ימי תשובה. המנהג לומר, אבינו מלכנו בשבת תשובה, אלה שמדלגים חטא ועוון. מנהג זה יסודו בערי קודש וכן ראוי לנהוג, אבל במקום שמנהגם ברור, להפך, יישארו מנהגם ונערה נערו פשטה. זאת אומרת, לכתחילה לא להגיד, חטא ואבון. אבינו כן הוא חטא להופך לכם עלינו לגבי עשרת ימי תשובה. יש אומרים בשבת תשובה. יש אומרים שאם שכח רצה והחליצני בברכת המזון בשבת תשובה, ונזכר לאחר שהתחיל בברכת הטוב והמטיב, אין צריך לחזור. עכשיו, בשבת תשובה, שאמר הטוב והמטיב ושכח להגיד רצה, לא צריך לחזור. שיש אומרים שמצווה להתענות בשבת תשובה, ואז מילא, מתי אתה צריך לחזור ברצה? דווקא אם אתה מחויב בסעודה, אבל אם אתה מתענה, אז זה בסדר גמור. אז מכיוון שאתה יכול להתענות, אתה לא חייב את הסעודה, אתה לא צריך לחזור, ברצה בחליצנו. ויש חולקים על כל פנים, נזכר אחר ברוך אתה השם בונה ירושלים, צריך לומר ברכת אשר נתן לעמו ישראל שבתות וימים טובים, עיין בסידור. וליל שבת, אם שכח לומר רצה בחליצנו, צריך לחזור. כי בליל שבת ודאי שהוא צריך לאכול. עשרת ימי תשובה שהזמן קצר בשעת המנחה, ואם אמר אבינו מלכנו להספיקו ליפול על פניהם, לפני סוף זמן בין השמשות, יש לדלג אמירת אבינו מלכנו כדי להספיק לומר הוידוי ונפשת אפיים לפני סוף זמן בין השמשות. במילים אחרות אומר לנו כאן, אבינו מלכנו תחנון, עדיף להגיד תחנון ולא לומר אבינו מלכנו. אגב, אנשים חושבים בדיוק ההפך. ולכן אותו דבר גם כן, אנשים קמים בחצות כדי להגיד סליחות. חשוב מאוד, אבל עדיף להגיד תיקון חצות, אומר חמור ועדיה, אתה יודע. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.